כל המציאות שלנו בעולם הזה היא בידו של מי שאמר והיה עולם. יש לנו בעיה שאנחנו הרבה חושבים שאנחנו עוזרים לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. ואני חוזר על זה בפעם, מי יודע כמה, על אותו סיפור של אותו של החפץ חיים, שהוא מספר שהיה פעם בן אדם אחד שעומד בדרך ומחפש טרמפ בזמנם עם סוס ועגלה. אז אותו אחד אומר לו, וואו, תעשה לי טובה, אתה יכול לעלות אותי איתך, אני פה תקוע. תעלה, מגלה שלי ריקה בשמחה. לאן אתה צריך? ללייפציג, לייפציג עליי, אח שלי, תעלה, אני בדרך לשם. מה אכפת לי, מה אני מפסיד? תעלה, מצווה. עלה. אז אתם יודעים, הבעל הבית הוא, הראש לו בסוסים, במושכות, בבשות. לא להסתכל לימינו, לראות את האורח, זה שהעלה אותו. המעבול הזה, הוא לא רואה את הפנים שלו. כל המזוודות על הברכיים שלו. תגיד לי, מה? אין מספיק מקום בעגלה מאחורה? למה על הברכיים? לא כואב לך? אמר, תראה, לא נעים לי, לא מספיק שאני יושב על העגלה שלך. לא נעים לי לשים גם את המזוודות על העגלה, אז אני אסחוב אותה. הוא לא זה טיפש, הסוסים סוחבים אותו משקל, בין אם זה על הברכיים שלך, בין אם זה על העגלה. אומר כך, אומר החפץ חיים, אומר, האדם אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, לא נעים, אני אעזור לך לטפל בי, אני אעזור לך, אני, מה אתה יכול לעזור? אתה לא יכול לעזור לעצמך לנשום. לעצמך לנשום אתה לא יכול לעזור. אתה לא יכול לעזור לעצמך לקום בבוקר, אתה יכול לעצמך להזיז ידיים. אם לא גזירת העליון, אתה לא זז, אתה לא רואה ואתה לא שומע, אתה לא בולע רוק ואתה לא נושם. כלום. כל זה בהשגחה פרטית ופרטית, רגע, רגע, שנייה, שנייה, ואתה חייב להאמין בזה ולדעת שזה ככה ממש.